שלום חברים, אז אנחנו ממש נמצאים עכשיו בגינדב, אחד מהמופעים המאוד גדולים של רוסיה. אנחנו רואים שיש מיליון צופים, אנשים שבאים לראות את האירוע. עכשיו בפלאס אדום ובפתיח אדום עוברים כל האנשים מאוד מפורסמים. זה ממש אירוע פעם ראשונה שקורה ביוני, ולכן יש פה לחץ גדול ומאוד מרשים להיות כאן, ומאוד קשה.